אז הנה התחילו הסיבוב השלישי של החפירות של הבחירות. נו, מה אתם חושבים? שאחרי שלוש פעמים שאתם לוקחים אותנו לבחירות, עכשיו זה עוד מעניין אותנו? אני לא מבין למה חסמתם את האפשרות לתבוע אתכם על ספאם. מי שלא יודע, חוק הספאם לא חל על חברי כנסת ועל ימי בחירות. שבמצב הנוכחי זה ממש אבסורד, כי בונה, הם חופרים ברמה, ואני לא יודע גם איך הם מגיעים לטלפון שלי, באמת שלא. אני לא מאלה שמנדב את המספר שלי לכל מי ומי, אבל כאילו, איך הם מגיעים? נראה לי מה שהם עושים, הם מתקשרים לכל החברות סלולר, לוקחים מהם את כל המספרים של האנשים הבגירים, ותוכנים להם את המוח בהודעות. אתם יודעים כמה כסף הם שופכים על זה? בקיצור, למי שיש זכות בחירה, אני מקווה שתעשו את הדבר הנכון, כי לי נמאס כבר כל פעם ללכת לבחירות. עד שאני ארוץ לממשלה, תבחרו מה שאתם רוצים. ברגע שאני אתחיל לרוץ לממשלה, אז אתם יודעים כבר, כאילו, לעשות סאבסקרייב. תארו לכם, אני באמת רץ לראשות הממשלה, ואני מדבר לאנשים, כאילו, נגיד, יצאנו לאיזשהו מבצע, לאיזה מלחמה, ואז אני עושה מסיבת עיתונאים, ואני ככה אומר לכם, מה קורה, אזרחים יקרים שלי? כאן דוקטור צ'אן, ראש הממשלה, והיום אנחנו נוצאים למבצע חדש בעזה שנקרא לו קומפרסור על החמאס. אנחנו הולכים לקמפרס לחמאס את התחת, ממש לדחוף עד הסוף שהוא לא יוכל להוציא את הראש, ובואו נראה אחר כך איך הם יגיבו. בכל מקרה, אחים ואחיות שלי, כאן ראש הממשלה שלכם, אם יש לכם עוד שאלות, תרשמו לי בתגובות למטה ואל תשכחו לעשות סאבסקרייב. בכל מקרה, עזבו אתכם שטויות, בלי לאכול יותר מדי את הראש, אינטרו, ומתחיל. מה קורה אנשים כאן, דוקטור צ'אן, והיום? היום אנחנו הולכים לדבר איך אנחנו מכניסים חיים למה שאנחנו עושים. זאת אומרת, לתופים, לקלידים, לכל דבר. איך אנחנו גורמים לזה להישמע כאילו זה נגן שהקליט לייב. למה אנחנו בעצם צריכים את זה? מוזיקה זה רגש, מוזיקה זה דינמיקה, ואנחנו צריכים לוודא שמה שאנחנו עושים נשמע עם רגש, שיש בו אלמנטים של דברים חיים, כמו שבאמת אנשים יושבים ומנגנים. אנחנו לא רובוטים, והתוכנות שאנחנו משתמשים בהם, ה-DAW, נותנות לנו לסדר את הדברים שלנו ברמת דיוק כל כך רובוטית, שזה טוב, אבל לא תמיד. אם אנחנו רוצים להכניס חיים למוזיקה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לדעת כל מיני טכניקות לגרום לזה להישמע אמנם על הקצב, אבל עם קצת יותר פיל, עם קצת יותר רגש, עם קצת יותר תחושה של משהו חי. התפקיד שלכם כמפיקים או כיוצרים הוא פשוט לתרגם את איך שנגן מתנהג להפקה עצמה. זאת אומרת, אם יש בשיר שלי פסנתר שמלווה, אני צריך לחשוב איך הנגן היה מנגן, ואם אני מנגן אז יותר קל לי, כי אני יודע בדיוק איך זה רגש של פסנתר, או אם יש לנו תופים, אתם צריכים לחשוב איך אתם עושים את התופים האלה בצורה של מתופף. זאת אומרת שיש למתופף שתי ידיים ושתי רגליים. זאת אומרת שבו זמנית הוא יכול להקות בקיק, בהייט, בסנר ובתום, אוקיי? נניח ברגע נתון, זה הארבע אופציות שיש לו. אלא אם כן יש לו רגל של דאבל בס, אז הוא יכול קצת לשחק עם זה, אבל בגדול, זה הארבע אופציות שיש לו ברגע נתון. אז לא הגיוני שברגע נתון יהיו יותר מארבע כלים במערכת טופים שלנו. אנחנו צריכים גם לחשוב על הדברים האלה, על איך בעצם מתופף מתנהג, ואיך בכלל מתופפים על טופים. ככה אנחנו בעצם נביא את ההפקה שלנו למקום יותר טוב ויותר חי ויותר מציאותי והגיוני. אז היום אנחנו נדבר על זה, ואני אראה לכם גם כמה טכניקות כדי לבצע את הדברים האלה. אז בלי להאריך במילים, בואו נעבור למחשב, ואני אראה לכם איך עושים את זה. אוקיי, אז על המסך אתם יכולים לראות כבר את Cubase 10.5, ויש לי פה שתי דוגמאות. יש לי מעין חצי ביט כזה, תשמעו. אוקיי, ויש לי עוד פסנתר קצת יותר מרגש. מגניב, אז בואו נתחיל עם הפסנתר שלנו. אם נפתח אותו בוויו הגדול, אתם יכולים לראות שבעצם הכל בקווינטייז. אוקיי, זאת אומרת שהכל מיושר פיקס על הטיים, וזה כמובן לא הדרך שבה פסנתרן אמיתי מנגן. אז כמובן שאפשר לשיר את זה ככה, אבל אז זה לא ייתן לנו פיל של משהו חי.
אני אראה לכם כמה טריקים שיכולים לגרום לדברים שלכם להישמע הרבה יותר טוב והרבה יותר חיים, ולתת את התחושה הזאת של משהו אורגני כזה, שמישהו עם לב ונשמה עשה את זה, וזה ישדרג את ההפקות שלכם מקצה לקצה. אז השלב הראשון שאנחנו רוצים לעשות בכלי כלשהו, הוא כמובן לזכור שתמיד את הוואן אנחנו משאירים וואן. אוקיי, וואן, הכי וואן שיש. כי זה בעצם יגרום לנו במהלך כל ההפקה להישאר תמיד בקצב. אז אחד הגורמים המשמעותיים שגורמים לכלי להישמע לא אמיתי במרכאות, הוא הטיימינג, כי כשפסנתרן לדוגמה מנגן, הוא אף פעם לא יוכל להקות בתווים על הטיימינג, בצורה מושלמת ומדויקת כמו שאנחנו רואים בתוכנות לעריכת סאונד. אם הוא פסנתרן מעולה, אז הוא כן יהיה בטיימינג, אבל יהיה לזה פיל של פסנתרן. ולזה בעצם אנחנו שואפים. אז אחד הדברים הקריטיים שיכולים לעזור לנו לגרום לזה להישמע קצת יותר חי, יותר עם פיל, זה בעצם לשחק עם הטיימינג. עכשיו יש 1001 דרכים לשחק עם טיימינג במידי אדיטור. אני אראה לכם את השיטה הידנית, כי לדעתי זה נותן לזה תחושה עוד יותר אמיתית. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט מסתכלים על הפסנתר שלנו ורואים מה יש לנו פה וכמה תווים מנוגנים. אז אני יודע שאני רוצה שלא כולם יפגעו בול בזמן, חוץ מהוואן שלי, אוקיי? אז אני בעצם לוקח את כל השורה הזאת, נכנס בזום עמוק, מבטל את הגריד, אוקיי? ומוזיז את זה טיפ-טיפה, ממש נגיעה קטנה, הולך גם לעליון, מסמן את הכל, נכנס בזום, ואותו מזיז עוד טיפה, אוקיי? ואם נשמע עכשיו, מעולה. עכשיו, בחלק האחרון יש לנו עוד כמה אקורדים שמכים, שגם איתם אנחנו יכולים לשחק. לדוגמה, ניקח את האקורד הזה, ונוזיז אותו ממש ממש קצת, ואת זה טיפה נאחר, וזה יישמע לנו ככה. מגניב, כבר מרגישים את הפיל, אבל עדיין אנחנו בטיימינג. בואו רגע נכפיל את הקטע הזה, שנוכל אחר כך לשמוע לפני ואחרי. והשלב הבא שלנו בעצם התופים. כמובן שאתם יכולים לעשות את הטכניקות שאני מראה לכם כרגע על כל דבר. אז יש לנו את התופים שלנו. אם נשתיק רגע את הפסנתר, בואו נשמע אותם לבד. אז יש לנו קיק, סנר, עוד סנר והייטים. עכשיו יש לנו את הסנר התחתון. את הסנר התחתון הוספתי כדי לתת צבע טיפה שונה לסנר המקורי, שהוא נשמע בעצם ככה. אוקיי, וביחד עם זה, זה נשמע ככה. אוקיי, אבל אני רוצה לתת לזה איזושהי הרגשה שזה בעצם שתי כלים שונים מנגנים את זה, והם לא יכולים בחיים להיות על הגריד. אז אנחנו בוחרים את כל הסנרים שלנו, נכנסים פנימה, ומוזיזים אותו טיפ-טיפה, ובואו נשמע מה זה נותן לנו עכשיו. אתם שומעים את הפלק הזה, שממש אפשר לחוש שתי כלים שונים מכים יחסית באותו זמן, אבל זה נותן איזשהו פיל כל כך אמיתי לכל הדברים האלה. ועכשיו אנחנו נלך לקיקים שלנו. אוקיי, יש לנו שתי נקישות. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה בעצם גם אותם לוזיז טיפ-טיפה, ממש טיפ-טיפה, ואת הראשון אפילו להלמיך טיפה בווליום. מעולה. גם את זה אנחנו נלמיך בווליום. ועוד דבר שאנחנו יכולים לעשות לתופים, זה ללכת לנקישה הראשונה ולהוריד אותה בסמיטון אחד. בוא נעשה את זה גם לשני.
סמיטון אחד, וזה נשמע ככה. וגם את זה אנחנו נוזיז טיפ טיפה, אוקיי? ונלך להייטים שלנו. גם ניכנס לביו הגדול. אז יש לנו בעצם נקישות רגילות. אבל זה נשמע כל כך פייק, שזה הורס לנו בעצם את כל האווירה של הביט. אז מה שאנחנו יכולים לעשות, אם תשימו לב, למטה יש לנו את חלון הוולוסיט. אם אין לכם את זה, אתם יכולים ללחוץ על לחצן הפלוס ופשוט לעשות קריאייט וולוסיט, ופשוט לשחק עם הוולוסיט שלנו. וגם אותם אנחנו נוזיז טיפ-טיפה. אנחנו נכפיל את כולם. כבר יש לנו יותר חיים לתופים שלנו. אם נוסיף לזה את הפסנתר ונשמע את הכל ביחד, אוקיי, וזה היה לפני. כבר פה יש לנו המון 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 יותר חיים. והדוגמה הבאה שלנו, ניכנס לפסנתר, לביו הגדול, וככה זה נשמע כרגע. אין מצב שפסנתרן ניגן את זה והקה באותה עוצמה על כל התווים. אז מה שאנחנו עושים פה, אותו דבר, משנים את הוולוסיט של כל אחד ואחד, ואם אנחנו רוצים להוריד בכללי את כל הוולוסיט, אנחנו עושים קונטרול A, והולכים פה למעלה בוולוסיט, ומשנים את זה לאזור ה-76, אוקיי? ומתחילים לשנות אחד-אחד, ואחרי שסידרתי לכולם את הוולוסיט, זה נשמע ככה. עם הרבה יותר רגש, וגם פה אנחנו יכולים לשחק עם הטיימינג, ואחרי ששיחקנו עם הטיימינג, זה נשמע ככה. הרבה יותר חי, בוא נשמע איך הקודם היה נשמע. כמובן שאין גבולות, תנסו, תזיזו, תשחקו, הכל מותר. כל עוד שזה שומר על הקצב הכללי, אבל נותן לזה איזושהי תחושה של חיות, הכל מותר. אז כמו שראיתם, לא כל כך מסובך, כמובן שבהפקה גדולה עם הרבה יותר כלים, הדברים נשמעים ומוטמעים יותר טוב, אז פשוט מה שאני ממליץ לכם זה לשחק עם הדברים האלה, עם הוולוסיט, עם הטיימינג, עם כל דבר, לערבב כל מיני כלים, לתת להם קצת תזוזות, כדי שיהיה שם הרגשה של משהו חי. כמובן לא להקצין את זה, שלא נברח מהקצב ונהיה אוף-ביט, אבל כן לתת לזה הזדמנות, כן לראות איך זה מרגיש, כן לנסות לקבל את אותם תחושות שאתם מנסים להעביר. כמו תמיד, פשוט תנסו, אל תפחדו. היום אנחנו בעידן כזה שאין דבר כזה שהוא בלתי ניתן לשינוי. מקסימום, במקרה הכי גרוע, אנחנו חוזרים למצב הקודם. הכי חשוב זה לנסות ולהתנסות, וכל מה שעולה לכם בראש, פשוט תנסו לבצע את זה. רק ככה תביאו את ההפקות שלכם מכאן לכאן. אז אם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לי בתגובות למטה. וזהו, אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון לידו שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!